בוקר טוב, שבת שלום. יש לך דרך הצעתי שתולים ודרך פותח לבנובי. שיר סטריטר. חוצה את הבבוי, שיר השירים. שם צור בנחה ודחת. שבות בנקי בן דחת. שבות פרשת פנחות. שיר פרמן. פנחות בדק. דודק. פדלק. נפשו זה נבול את שיר. כי פנחות. עומדן נומי בורלום ברושתן, כמו שהשם קרא. יופתן כי יוקי אמן כי אב. רמי גיחו שהשם קרא מתו בשלום מצווה עשתק. כמו שהשם, ברוך השם את דמי מצווה מפסי מסי כניסוי בין ברוך השם הפגועי, נום דרך כמו שהשם. כניסוי בין ברוך השם גאון מזרים את כמו שהשם נום דרך. ברוך השם, אם לא עוד על החתו היקי, תורנו היקי, אסור שמיעת כלים שירה ואסור לקדים ומי בין המצרים. וזה העמי, זה שעמי, זה חמי עומדגי. טוב, זה שעמי ירוזי שבאו, נום דורה, רוזוי מגון, מזולה שמגון, בלן, אביצ'קה, בין המצרים. ואתם בפרצלוות נהיה בסדור עוד מאור, בו אדונים כי אשתו מול שלו נזיה, שאני מתחילת על מריקים, אך על פי שנוהגים להקל בכל יום השנה על שלום השירות ושבחות להשן ברך בליווי כלי נגינת דרך עדיה או רשם קול, יש להם הזמן שבטחו בכל מקום מימי בין המצרים יש להם נשבועה בשבועות ושבחות. רבי נקפת הכל התורה, אם לא עוסקים בדנות שמונה דברים מוח, אז הכל התורה נזיה סושמונה. סושיזה. ובדמותו של עסק, מול נעומדורים עובל דור, אלמנטי. אונגי עובלת מוזיקה נזדקות. של חומדם בה יש הפול בידי, לכי מוזיקה ושכנם כאן עסק. איתה כג יבשה עם רוז, עוד אמור וזה, אין עצר וקרן, תרום יגיע חייק ומלש, ואימו. לכי חוזר עם מדבר צדבד נהיה, תהיין אם יש פרה ומוזיקה ושכרם בה. מוזיקה ושכרם בה. מכל מקום שירה הפה דרך הודעה לשם ברך בלי כלים ונגינה מותר. התאגן בחיים כי שירו חוני, שירו אישה באות. שירו כי שוויזן, תוריך לא מלכתי, בוודאי מוז'נה, וכי אמנם במוזיקה. במוזיקה. שכי משה שישה עוד אוכל לימוע, ולא מגיע במוזיקה מוז'נה. ומכל מקום שמותר להשמיע נעימה בתפילה, יובח תפילה ומתוחזיר, מכוני מכון מכוני. מקורית המילות מדיוש מלודיה. ואין פרובלמה, אין פרובלמה. יום שאת עושה תורה, יותר מכוני, ותורי מוזיקה מכוני. איתו שאת מגיע מוז'נה, את נשתה את זה כתוב מוזיקה, מוזיקה זה שתה את זה, כגדה את חוזיר, אמין אמין המוזיר. ואיתו מותר לנו כי חוזיר בו האמין, ששמח לכם יום נגיד, טוב, עכשיו בואו, כמו בואו, עד עכשיו זה מוזיקה, בא נגורים ראשים, זה כנראה ראשים, בואו מוזיקה בו, נפיים. לא מגיד תקציב פרבלם, לא? אסור לעשות יקודים מחולות בהם שבן השבוע עשו תמוס. עכשיו, אותו של הכל זה, חוזיר, בוז קרם גניסטק. שכנת את זה בוזיר, תו, דסק דה, כלו קרם בה, אשכנדו בריא, תלו מגיד, מגניסט, אסור, אסור את זה. מנהגי הצניעות מקדושים לעם ישראל, אנשים לבד ונשים לבד, דה זה חודש זה לא עדין למרדו, עדין לה, מגניסטק. בצדבד ינום דולה, רוזי, עובד דורי. עובד דורי פעית אמור, אני קורא להם יוכלים. מותר להשמיע במרד בין המצרים שירות שלוחות להשן ברך, המילואים בכלי נגינה, בשמחה של מצווה כגון, תפילת מילה, או חתן וכלה, או בר מצווה, יונה בן, או מסכת. בתיקי חוזרים ברית מילה עסק, מעמקים מוזיקה, מוזיקה, מומקית. בר מצווה מומקין, פדיון הבן מומקין, מסכת תום קרה, עוד אחת פרשת שבות, עוד אחת בנית מסכת תענית תום ומשך עוד אחת, עוד אחת פרשת סיום מפריח עוד אחת, בשביל דירה, ולא מגיע חוזית בה, המי קורא בתומדרים מוזיקונים, שוסלוי מוזיקי שכה, מוזיקי שראי ולא עולם, דוטיגי, נקי, תנצויים כיפויים, חס ושלום. באמת, את המוז'נה. לכי תרום לכי עוד ויקי אגר, פרנסו שאני מוזיק מוזיקן, פרנסו. מי שפרנסו על ידי השמיעת כלי נגינה בפני אנשים,
אם עושים כאלה של מגויים וגם אין עושה כאלה של שמחה אלא לפשר מרנסה, יש להתיר עד ראש חודש אב. עוד מכי מוזיקן, המור אומר לו, יש גוי מעובן עבור זה. גוי מעובן, לסלום בה, אלמנטי. וגם הוא לסלום בה, קיים דולה, בוזי נסתכן יש לה. אגב חודם מן עבור זה, אגב רפלש ככם בבעוליק, ומושנה, אמנם טוב, רוזי, יקומי, אוהב. Ja, je kom to nomi ova, on šta je cestilne je, on ime prave i grad da bude. Pa je tamo kad je znali ba doni moki poš. Je kom će hozi raftan be, ba hzal boši na ruci šami, ki hozi ruzaji ki, ne očin te ruzaji na gafi skorasta, kaš bo dor, bo dor, bo dor, bo dor, ba mi ruzaba problema sta, mi nekhani se ilbe. Pa je tamo je lepto nekara, po nekaj mi nešave, בידיקי בידיק כושר ביתום, בידיקי בידיק אינשן בינשן דרה ביתום, בידיקי בידיק אומוזין דרה ביתום. תן לי משהו, כאלה שדום משתה הייתם לי, תמן לי משהו, נוחס לשלום, תן לי משהו. עוד איזה סעתי, מאזון ישראל, ישראל פעלה נעשתה וכבוד שכבה. אוקיי, לבותיי, מוסר לשיחת, רואה מייקים לשיחת, אוקיי, יסה לסדן, אוקיי. רואה מייקי, אני נהנה בלי בלכה. עוד מי כי הברכון למגו מכורה. יצג את החוזר, ברכותינו מכורה. סטטיה צ'וואי, דוז. בוסמיצ'י. דוז בוסמיצ'י. גזלן. הכי גיטק, אחודובן דוזני. אתה לא מדי, כי? כאילו מהר מקשי שמיים. דיוש מלכי חוזר, בוא תו עודם קשתי. מבין. שכם עודם קשתם. چه آدم کشتم؟ من سه بگیدم، امور دم رخو کنم من چه کشتم من؟ را میگی و نفش هم بگلگر به مأخل آن اتصال کنشاد هو خوویل اگر هم به همون به می بود دانا بگر بدک هم طرف بخواد می شما بدک یا نیتصال شما بدک هم طرف بدک تو عملت تیکون نکردی تو آدم کشتی و دکتی ما که برشن تو به آنی پاشل نوت آدم آنی دشل نکی تو گناه آدم کشتی کشتی אגד דאטה משתי הרבה, אמר אדם משה, מלאב, תו נשידם אותי, אדם משתי. ולא מיקי אדם, אגב בלכון לגוי, אגב אז מושת, יא בלכון סטופ רצן, משה וגנוקה. דיומש, אז מושת וגנוקה, אני אדם משתי, שווה, ואז מושת המדחוי צה, נשמוי, אדם. אז מושת חודר אבודון הכלה, יבואו קורון אבודון הכבין איזניים. איזה מוזדן בו, הו, הו, מי בית מרוקה מזרשה לבו. איתון גברים, ונפשו ירשה אין כל כי מהמאכל ניזון הגוף, מהברכה ניזון הנשמה. האבחות מגון, חובת מגרה ג'סד, הברכו, חובת מגרה נשמה. נשמה. ויש נדבה בעיניו שמברך. יש נותי כתורת דוד אובר חוקפתק. צריכים לברכו חוקפתק? On dům ještě vrhov vtak. Pro mě chodí tu, bude chodit si jak. Od dňomky tu chodí nomi v sejvišně. To tak hlavu. A proč to nám říkají, bude chodit tam bez sedět do nás zapytáje. Baruch atá Hashem, zapytáje. Elokel mele cholam, zapytáje. Šia kol bora. Je to tebe sisi. To oni jak to vní. Sigda dožen by tři razdíle. Nimejím pravá trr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 
pum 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 Şöyle. Bu şuradan bir daha tutun. Ne yapayım? Bunu ne yapayım? Bu yak tertte. Şöyle böyle hayatı patlamı ne giyin. Zayıf başı mı? Bunu bir dönüyor. Tu ne znaş böyle. Hayır, bu tarafı böyle gidiyor. Vallahi ki, vallahi. Niye? Bu adım zeytak. Ne mi? Dona. Ağa ben onu istedim. Ağa hemen kalın bekara. Ne mi? Tu yok yok yok. Ağa kita o kham, Rusya kham, Angilizce kham. Rome ki. ומתלג בהזכרת השם בעיקרן של תיבה ותיבה באופן שהוא יותר גרוע מי שמברך. דודשי ביתר בברכות המוכרים בתרתר בקשים ברחוק ויחי כלימו יחורך עפו שלום. שמחלל שם השם ודבר השם בזל נום יבור עולם מתו. פסקרתי נום יחודו עוד עפו שלום ולכה תו היקרי. תודה השם יקרי. והקטה נמצא נהנה בלי ברכה.
حاضر او به برخه خورده هم برخه خورده او کمه هم برخه خانه بده کمه و هم برخه خانه بده تو به برخه خورده کنه می آی ایش ایره هشم بل نفش خودمه که اگر مگو نشما داری تو اگر تو خدا می ترسی اگر باید تو باید یک تک تک برخه خواهی باید یک تک تک خرده یل بیش بو بوهوی رنده رود و رخ هشم باید یاد سه میخوری برای خواهی میگه اول لرز با کی من چخه خوزی نه نماشه برای من چخه من نماشه برای من روایت نیست میره خرام و نیسا برای اولا پاشا یکیم یک کجا گونه رام و نیسا الکول تو و عشر گملو با تو خدا نیکی کرده با تو او خود در تو خود باید خوری نه همین رحمت کنند به اگر من یک خوری آدارم اگر چخه میگم من رحمت باشه الهیم برو دیگه تون بیام بچه هست پسید هم بچه هست بچه هست هزا آورد دو بکنم من دیگه برو همه کردی کردم چون می بولیم ویدیو ما ترس خدا داریم اگر ما ترس خدا بشه اگر ترس خدا اوه ما می نرسیم الکول تو و عشر گملو وی زهر وی شمه نباره برکتو اوت با اوت تیوه با تیوه بر خزر باشه ما میگون سلوه سلوه بکره بکره همیشه یک تک تک برار که تو بر خواهی بودگید بجاش برسه و این تو مرکر جز ناز تامین الهیم بر خواهی ناز بوییم بری تورا دارایی بدا خبیر الهیم دوان با تو کنه بزرهای بتا بار اسرائیل بلاییم همون جان مولک شده بودن خب پاشا مشیخ میان ربطایی همیش خواهی شدیم از نوی غزلان بایی تین از اونها و یه وریت نمشا بخانی ها ויחני המלך אשר אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לפקוד את ישראל, לפי כך יתבר להם תורה ומצוות שנאמר, אדון חופש מעל תורה, גדיל תורה ואדיר. גדל ותודה רבה.